החלטנו פשוט לעלות את ההר, או אחד ההרים שמכוסים בחצאית שדיברנו עליה אתמול. ההרים פה מייצגים את הצוות של הקנו הגדול הראשון שהגיע לניו זילנד. האמונה המאורית בעצם אומרת שהמאורים הגיעו לפה על קנו ענק, לא המאורים, האלים של המאורים הגיעו לפה על קנו ענק והם התיישבו פה. אז נגיד מאונט קוק, שזה ההר הכי גבוה בניו זילנד, זה אבא ובן, כי יש שני פסגות נורא גבוהות שהפכו להיות הרים. אז כל ההרים פה מסביב זה הצוות, והעצים וכל הצמחייה של ההרים בעצם מייצרים כמו קלוק, כמו גלימה כזאת, שבטרדישיונל מאורי, כאילו איך שהם היו פעם, אז היה להם כאלה גלימות מעלים ומעצים, שמה שהיה מתחת לגלימה ומי שלבש את הגלימה היה הצ'יף של השבט, ומה שהיה מתחת היה מוגן על ידי הכוח המיסטי של הגלימה, ואז בעצם המנה והסמכות של הצ'יף היו נשמרים בעזרת הגלימה הזאת. ולהרים פה מסביב יש גם גלימות שהם הצמחים, אז אם מסתכלים עליהם זה נראה כמו גלימה. אז זה קצת משהו על איפה שאנחנו נמצאים. אז אנחנו הולכים על הרוטרבן טרק, שזה גרייט ווק, אבל אנחנו לא עושים את הגרייט ווק כי כולם עושים את זה וזה משעמם. אז אנחנו נעשה את הקי סאמיט אלפיין ווק, שזה חלק מזה, אבל זה לטפס קצת לגובה, לראות קצת נופים. זה יהיה מגניב, יש לנו קצת זרזוף היום, אז נראה מה יהיה. ואנחנו לא נעצור הרבה כי יש הרבה סנדפלייז. נכון, הרבה סנדפלייז. קדימה! אנחנו כמעט בפסגה של קי סאמיט. מאחוריי אפשר לראות רכס הרים שיש עליהם שלג. ההר ההוא הכי שמאלי שלי, הכי ימני, קוראים לו מאונט ליטל. אחריו הפסגה עם השלג זה מאונט מרי. אחריה יש עוד פסגה קטנה, מאונט מרי. אחריהם יש קרוס קאט ריינג', רכס שמתקרב אליי, והפסגה שבתוך העננים נקראת מאונט קריסטינה. סתם תודה מעניינת. הם כולם בגובה של 7,000 פיט, משהו כזה. חישוב מהיר, 2,000 מטר, משהו כזה. קצת יותר. והפסגה שאנחנו הולכים אליה נמצאת שם. אנחנו עושים טיימלאפס, ויש פה אגם יפה, או שלולית. הגענו לוויו פוינט, אפשר לראות מפה את לייק מריאן, שאם תסתכלו ממש שם עמק בין הערים שם, וזהו, זה כאילו ויו פוינט. יש הרבה עננים, יש הרים יפים, כן, זה בערך אותו נוף שראינו מהנקודה הקודמת שעצרנו, ועכשיו אנחנו נמשיך שם הליכה קצרה, הליכה בטבע. טכנית, הפסגה נמצאת שם, אבל לא באמת הולכים לשם. זה גובה של 914. כמה? 993? היה כתוב למטה, אני לא זוכרת. 900? אני חושב 914. לא משנה. לשם. אחריי.
סיימנו את האלפיים נייצ'ר ווק, שזה ההליכה הקצרה בטבע שעשינו. זה היה יותר קצר ממה שחשבתי שזה יהיה. חשבתי שזה יהיה אולי קצת יותר ארוך, אבל זה היה נחמד. פשוט הלכנו מסביב וראינו את ההר מזוויות שונות. וזהו, וסיימנו. אנחנו חוזרים עכשיו לאוטו. ביי להר. ביי. סיימנו, אנחנו באוטו, היה נוף מאוד יפה. מה עוד יש לי להגיד על זה? עשינו את ה-Key Summit, שזה חלק מהרוטר בן טרק. היה הרבה אנשים, היה נוף יפה, הרים יפים, רוח, היה כיף. אני לא יכולה לתאר לעצמי איך המקום הזה נראה כשיש תיירים, כי היו המון אנשים היום. כן. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, סאבסקרייב, תצלצלו בפעמון כדי לקבל התראות על עוד סרטונים, תשאירו תגובה, תגידו לנו מה חשבתם, וזה הכל. אוקיי, ביי! גם את מה שראיתם בסרטון הזה אפשר למצוא במפה של רותם אדוונצ'רס. מה זה המפה של רותם אדוונצ'רס, אתם שואלים? המפה היא מפת גוגל של ניו זילנד, שמסומנים בה טרקים, מקומות לראות בעלי חיים, קמפסייטים ועוד מלא דברים שווים. אפשר לקנות את המפה של רותם באתר של רותם, לינק בדסקריפשן למטה. תהנו!